בעזרת השם, נראה היום סיפור בסיפורי מעשיות. המעשה נקרא מעשה מברגר ואני. ברגר זה סוחר. מעשה מהסוחר ואני. ונגיד הקדמה קצרה, לפני שנתחיל את הסיפור, שהסיפורי מעשיות של רבנו, זה נראה לכאורה סיפור פשוט, אבל למעשה כל מילה וכל נושא בסיפור הוא מקיף הרבה מאוד תורות, ויש בזה סודות וחוכמה מאוד פנימית ועמוקה בכל מילה ומילה שרבנו כותב וסיפר בסיפורי מעשיות. וגם מה שאנחנו בדרך כלל לומדים וקצת דורשים בסיפורי מעשיות, אז זה עדיין כטיפה מן הים, מרוב עומקם של הסיפורי מעשיות. כי רבנו אמר שאת כל התורות שהוא לא יכל להגיד בצורה מפורשת, אז הוא הלביש את זה בתוך סיפורי מעשיות. אז זה הנקודה הראשונה בסיפורי מעשיות. וגם הזכרנו את זה בעבר, שלא רק שהנושאים בסיפורי מעשיות הם מאוד עמוקים, אלא גם כל מילה ומילה יש בה סיבות למה רבנו אמר את זה דווקא כך ולא אחרת, ויש בזה חוכמה וסודות מאוד גדולים בכל מילה ומילה שרבנו אומר. זה דבר אחד, זה יסוד אחד. דבר נוסף, מכיוון שהסיפורי מעשיות הם עוסקים, זה נקרא פנימיות התורה, זה נקרא הסודות והחוכמה הפנימית של התורה, ויש בזה כלל גדול מאוד, שכל דבר שהוא נובע מהפנימיות של התורה אפשר להסביר אותו בכמה וכמה דרכים, וזה כולם אמת. מדוע? מכיוון שזה כותב הרמח"ל, שאתמול היה היורצייט שלו. אז הרמח"ל כותב שכל דבר שהוא נובע מתוך פנימיות התורה, אז זה כמו שורש שכוח השורש מתפשט בכמה ענפים. אנחנו יכולים לצייר במחשבה שלנו שיש שורש באדמה, ומהשורש הזה יוצאים כמה ענפים. אז הכוח והתכונות של השורש יתגלו בכמה ענפים שונים. זה משל. הנמשל הוא שיש איזה יסוד בחוכמה של הפנימיות, אז בעולם שלנו היא מתגלית בכמה וכמה בחינות. לכן, זה לא רק בסיפורי מעשיות, זה בכל פנימיות התורה. אפשר לפרש את זה בכמה וכמה דרכים, מכיוון שכל הדרכים הם אמת. זה כמו השורש שמאיר ויוצר כמה וכמה בחינות שונות. לכן אנחנו נראה שבתוך הסיפורי מעשיות אפשר לפרש את זה בכמה דרכים, ובאמת הם כולם אמת. כי הסיפור עצמו עוסק בפנימיות, וכל דבר שהוא בפנימיות הוא מאיר לכמה דברים שונים. אז בעזרת השם נתחיל לראות את הסיפור, שהסיפור נקרא מעשה מברגר ואני. וכשרבנו סיפר את הסיפור הזה, אז הוא אמר שזה למעשה הסיפור של כל ההשתלשלות מבריאת העולם ועד שיבוא משיח צדקנו, זה ההשתלשלות של נשמת המשיח. בתוך הסיפור הזה רבנו הסתיר בחוכמה עצומה ונפלאה את כל דרך השתלשלות והתגלות משיח צדקנו. אז בעזרת השם נתחיל לראות את זה. מעשה, פעם אחת היה ברגר סוחר, והיה עשיר מופלג מאוד, והיו לו סחורות רבות מאוד, והיו השטרות והמכתבים שלו הולכים על כל העולם. המסחר שלו היה בכל העולם, והיה לו כל טוב, לא היה חסר לו שום דבר. ולמטה ממנו היה דר עני, עני אחד שהיה עני גדול מאוד, והיה לו כל ההפך מן הברגר העשיר. ושניהם היו חסוכי בנים, גם לסוחר וגם לעני לא היה בנים. לזה לא היה בנים וכן לזה. ופעם אחת חלם הברגר, הסוחר, שבאו אנשים ועשו חבילות חבילות בבית שלו. נכנסו אליו הביתה והתחילו להרוז לו את כל הבית. ככה הוא רואה בחלום. הסוחר רואה בחלום שאורזים לו את כל הבית. ושאל אותם, מה אתם עושים? והשיבו לו, לשאת את הכל אל העני הנ"ל. אנחנו לוקחים לך את הכל ונותנים את זה לעני. וחרה לו מאוד מאוד, על שהם רוצים לשאת את כל עונו מביתו אל העני. הוא הקפיד עליהם מאוד. ולכעוס עליהם אי אפשר, שהם אנשים רבים, והם עשו חבילות חבילות מכל אשר היו לו. מכל הסחורות והכסף והרכוש שלו,
ונסעו הכל כאשר לכל אל בית העני. השאירו אותו רק עם קירות הבית. אז לקחו לו את כל מה שיש לו בבית, כולל כל הכסף, כולל הכל, לקחו והעבירו את זה לעני. ולא השאירו לו כלום בביתו, כי אם תפנות הבית ריקם, וחרה לו מאוד מאוד, והקיץ ויער והנה חלום. ואף שראה שהוא חלום, הוא ברוך השם, הכל אצלו, אף על פי כן היה ליבו נוקפו מאוד. היה מאוד מוטרד מהחלום הזה. וחרה לו הדבר מאוד על דבר החלום, ולא היה יכול לצאת מדעתו דבר החלום. כל מה אני חושב על החלום הזה, שלוקחים לו את הכל ומעבירים את זה לעני. ואני, עם זוגתו, הוא היה רגיל גם מקודם להשגיח אליהם ולתת להם מיסת ידו. למעשה, מי שהיה מחזיק, מי שהיה מחזיק את העני ואת אשתו, זה היה הסוחר. הוא היה כל פעם דואג להם, לתת להם כסף למחיה. ועכשיו, אחרי החלום, נתן עליהם השגחה יותר מקודם. אדרבה, זה לא גרם לו לא לדאוג להם, זה גרם לו לדאוג להם עוד יותר ממה שהיה קודם. אך בכל עת שהיו באים לביתו, העני או אשתו, היו משתנים פניו, והיה ניבל מהם מבחינת החלום, מחמת החלום. הם היו באים אליו הביתה, הוא היה נזכר בחלום, אז היו רואים את זה על הפנים שלו, כי הוא היה ניבל. ואני ועם אשתו היו רגילים לבוא אליו מדי פעם בפעם, והיו נכנסים ויוצאים. פעם אחת באה אצלו אשת העני, ונתן לה מה שנתן לה, ונשתנה צורתו ונבהל ונשתומם מאוד. היא ראתה על הפנים שלו שקרה לו משהו. שאלה אותו, אותה אישה ענייה, אבקש מחילה מכבודכם, תגידו לי מה זאת, שבכל עת אשר אנחנו באים אצלכם, משתנים פניכם מאוד. מה קרה לך? מה קרה שאתה כל כך נבהל שאתה רואה אותנו? וסיפר לה כל אותו העניין, סיפר לה את החלום שהוא חלם. ומאותו היום ליבו נוקפו מאוד. השיבה לו, האם היה החלום באותו הלילה המאפלוני? שאמרה לו, השיב לה כן, זה היה באותו לילה. אמרה, ולמה את שואלת אותי אם זה היה באותו לילה? השיבה לו, באותו הלילה חלמתי גם אני ככה, שאני עשירה גדולה, ובאו אנשים לתוך ביתי ועשו חבילות חבילות. ושאלתי אותם, לאחד אתם לוקחים את כל זה? והשיבו לי אל הברגר. אנחנו לוקחים את כל הבית שלך אל הסוחר. ואמרה לו האישה, אם כך, מה אתה נבהל? עוברים מכאן לכאן. הכל עובר מכאן לכאן. על כן, מה אתה משגיח בחלום? אבל הוא, שהוא שמע את זה, נבהל עכשיו יותר מקודם. כי הוא אמר שהוא הבין מה הפירוש של שתי החלומות, את כל העושר שלו לוקחים לעניים, ואת כל העניות של העניים לוקחים אליו. אז עוד יותר נבהל מאשר היה קודם, הסוחר. זה התחלת הסיפור. הסיפור הזה, קצת נדבר על ההתחלה. כמו שאמרנו לפני שקראנו את הסיפור, שהסיפורים של רבנו זה הכל רמזים ומשלים לעניינים רוחניים מאוד גבוהים. הסוחר שהוא עשיר והמכתבים והסחורה שלו הולכת על כל העולם, זה מרמז על צדיקים מאוד גדולים, שהאושר זה לא אושר בגשמיות אלא זה אושר ברוחניות, שהחוכמה שלהם מקיפה את כל העולם, שהצדיקים שזכו למדרגות רוחניות מאוד גבוהות, ואני שדר מתחתיו, זה מרמז על נשמות ישראל. נשמות ישראל שהן נקראות, נשמות ישראל נקראות עניות, מהעניות לא הכוונה דווקא בממון, אלא עניות ברוחניות. אין אני, הגמרא אומרת, אין אני אלא מן הדעת. שכשאדם אין לו דעת לראות את הקדוש ברוך הוא בתוך הבריאה, ועדיין הוא עוד לא יודע את התורה לרוחב ולעומק, אז כל זה נקרא מבחינת אני. ורבנו אומר שברגע שאדם נמצא בעניות, אז הוא גם נמצא בסכנה מאוד גדולה. מדוע? מכיוון שהיצר הרע יכול לסחוף אותו לכל הסכנות ולכל הבורות ולכל הנפילות של העולם, ואדם לא יודע בכלל איך להתמודד איתו, הוא לא יודע מה לעשות כנגד היצר הרע. וכל זה נקרא בחינת העניות, בחינת העניים. והסוחר שדואג לעני, אז רבנו מרמז על העניין שהצדיקים תמיד דואגים לנו. הדואגים לנו מבחינה רוחנית. באמת גם מבחינה גשמית, בהסתרה גם מבחינה גשמית. אבל על ידי שהם משפיעים לנו בכמה וכמה דרכים, דבר ראשון שהם משפיעים לנו זה שהם מלמדים אותנו תורה.
ומאירים לנו עצות איך להחזיק מעמד בכל המלחמות, בכל ההתמודדויות שאנחנו צריכים להתמודד כל יום ויום. כי מה שכתוב, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית, אז זה הולך אין לצד הקדושה, אבל אין גם לצד היצר הרע. שהיצר הרע כל יום, הוא מתחדש, כל יום הוא חדש, ויש לו תכסיסי מלחמה כנגדנו חדשים בכל יום ויום. כל יום יש לו חוכמות ודרכים חדשות איך להפיל אותנו. ואנחנו צריכים שיעזרו לנו, כי אנחנו לא יודעים מה לעשות כנגדו. אנחנו לא יודעים באיזה אופן היצר הרע מתחדש כנגדנו. אנחנו צריכים עזרה וסיוע מהצדיקים. וגם אם אנחנו רוצים להיעזר בספרים שכבר נכתבו, אז זה לא מספיק. זה לא מספיק, כי גם הספרים הם לא כוללים את הכל. ואנחנו צריכים לדעת את העצות ששייכות אלינו בכל יום ויום. כי הכלל הוא, זה כתוב בספרים הקדושים, והחידה מביא את זה בספר שהם גדולים, והלשם מביא, ועוד צדיקים מביאים, שאנחנו כל הזמן צריכים צדיקים שיעזרו לנו וילמדו אותנו איך כל יום ויום להתחדש במלחמה כנגד היצר הרע. אבל אנחנו לא כל יום לומדים, לא כל יום שומעים את הצדיקים, וגם לא כל יום קוראים את הספרים שלהם. אבל אף על פי כן, ברגע שאדם רוצה, ברגע שאדם מקשר את עצמו עם הצדיק ומשתדל לעשות את מה שהוא יכול, בפרט שאדם זוכה ללכת בדרך של תפילה והתבודדות, והוא מבקש מהשם, השם תסייע בי, תעזור לי, אז על ידי נשמת הצדיק עוברים אלינו עצות. זה כל הזמן עוברים אלינו עצות. גם אם מלמדים אותנו יסודות וכללים, עדיין אנחנו כל הזמן צריכים התחדשות של עצה מה לעשות. כתוב, יש פסוק, הנותן דרך בים. מה זה הנותן דרך בים? באמת, בים אין דרך. על היבשה אפשר לעשות דרכים, אבל בים אי אפשר לעשות דרכים. אז הרבנו אומר שהים, זה הנותן דרך בים, זה רמז על החיים. הים זה החיים, ואנחנו צריכים דרך בחיים לדעת איך להילחם נגד היצר הרע. אז הקדוש ברוך הוא נותן דרך בים, אבל הרי אנחנו רואים שבפועל, במעשה, אף אחד לא הצליח לעשות כביש או מסלול בים. אדם יעשה משהו בים, ברגע אחד זה הכל מתהפך, זה בדיוק כמו החיים. אדם מחליט איזו החלטה, אז ההחלטה יכולה להיות תקפה בדיוק לשעה הקרובה. עוד שעה באה הרוח, הופכת את כל ה... כמו בים, שמביאה גלים חדשים לגמרי, אז הכל מתחדש. אז מה זה הנותן דרך בים? אז יש לזה, אז צריך להבין מה כוונת הפסוק הנותן דרך בים. אז רבנו אומר שהכוונה היא, יש בזה כמה פירושים. שברגע שאדם מחפש את האמת, בפרט שהוא מקושר עם הצדיק, ואדם רוצה את האמת, הוא רוצה לעשות את רצון השם, הוא רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, רק היצר מבלבל אותו. אבל ברגע שאדם רוצה, ברגע שהוא מגיע לאיזשהו בעיה, לאיזשהו פרשת דרכים שלא יודע איך להתנהג, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו באותו רגע את העצה איך להתנהג ומה לעשות. זה נקרא נותן דרך בים. זאת אומרת שהנותן דרך בים זה שמתחדשים אצל האדם במחשבה. פתאום האדם חושב איזושהי מחשבה, והמחשבה הזאת מבהירה לו, מהירה לו, איך להתנהג במצב שבו אליו הוא נקלע. כשזוכים לזה, אז זה ישועה גדולה מאוד. כשאדם זוכה להגיע למדרגת הנותן דרך בים, זה בחינה מאוד גבוהה. זה נקרא, רבנו קורא לזה בליקוטי מוהר"ן, התנוצצות המוחין, שמאיר לאדם, מאיר לאדם מה לעשות, והוא יודע את העצה האמיתית. כי לפעמים אנחנו יכולים לישון, לפעמים אנחנו יכולים להתקשר לאחד הרבנים, לאחד הצדיקים, לאיזה תלמיד חכם. אבל הרבה פעמים בחיים אין לנו זמן, אין לנו אפשרות. לפעמים זה מצבים שאין לנו עם מי לדבר, וזה מצבים גם שצריך להחליט על הרגע, איך להתנהג ומה לעשות. אז כשלאדם יש זכות, אז הקדוש ברוך הוא מאיר במחשבתו ובדעתו מה הוא צריך לעשות, ופתאום האדם מקבל את העצה, וככה עוברים בשלום. מה, איך זוכים, וזה נקרא נותן דרך בים. אז רבנו אומר, איך אדם זוכה שיהיה לו התנוצצות המוחין, הכוונה שיהיה לו את ה... שיעיר בו העצה והדעת הנכונה, איך אנחנו זוכים לזה? אז רבנו אומר שיש שלושה תנאים. ככל שיש לנו יותר את השלושה תנאים האלה, אז אנחנו יותר זוכים להתנוצצות הזאת שנקראת הנותן דרך בים. הדבר הראשון זה שאדם מקושר עם הצדיקים האמיתיים. בפרט שאדם זוכה להיות מקושר עם רבנו. אז רבנו שמתקן את נשמות ישראל עד ביאת משיח צדקנו, אז דרכו עובר לנו התנוצצות הדעת האמיתית. זה תנאי ראשון. התנאי השני זה שאדם רוצה את האמת. שאדם מתפלל ואדם בפנימיות הלב שלו, הוא באמת רוצה את האמת. האמת, מה זה נקרא לרצות את האמת? הוא רוצה לעשות את מה שהשם רוצה.
לא מה שהוא רוצה, אלא מה שהשם רוצה. כשאדם רוצה וחוקר מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני, זה נקרא שאדם מחפש את האמת. אז כשאדם רוצה את האמת, כשאדם מקושר עם הצדיק, ואדם רוצה את האמת, אז משמיים עוזרים לאדם. אבל עוזרים לו באופן כזה, לא שמגלים לו עכשיו דרך לשלושה חודשים הקרובים. זה אין כזה דבר. זה אין, אף פעם לא. אפילו לצדיקים הכי גדולים, אפילו משה רבנו לא קיבל הוראות לשלושה חודשים הקרובים. אלא ההוראות, ההצעה היא רק לעכשיו, לרגע הזה, לשעה הקרובה, ליום הזה, ואדם פתאום מקבל הצעה, התנוצצות. אז זה שתי התנאים הראשונים שאדם צריך. שאדם מקושר עם הצדיק, ואדם יש לו תפילה והתבודדות ורצונות לאמת, אז הוא זוכה לזה. והתנאי השלישי, רבנו אומר, שזה כבר זוכים לזה צדיקים, כפי התיקון הברית. כמה שאדם זוכה להתקדש מתאהבות העולם הזה, אז הוא זוכה יותר ויותר לבחינה שנקראת הנותן דרך בים. אצל צדיקים גדולים שזכו לצאת מתאהבות העולם הזה, אז הם מקבלים כל רגע שהם צריכים, הם מקבלים פקס משמיים איך להתנהג. אז כל זה, זה הבחינה שהצדיק עוזר לנו. זה הסוחר שעוזר לעני, זה הנשמה של הצדיק מאירה לנו עצות ואיך להתנהג, איך להתמודד עם כל הבחינות של היצר הרע שתוקף אותנו. אז זה הנקודה הראשונה שהסוחר הוא עוזר. וכל הכוח של עם ישראל לעמוד בכל הניסיונות ובכל הקשיים, זה תמיד בזכות הצדיקים. הצדיקים החיים והצדיקים הנפטרים. הזוהר הקדוש אומר, כתוב בזוהר הקדוש, לולא תפילתם של המתים על החיים, אז העולם לא היה יכול להתקיים. אז כל הצדיקים שהיה לעם ישראל, מימות עולם, הם כל הזמן עומדים ומסייעים לנו, ועוזרים לנו לעבור בשלום את ההתמודדויות שאנחנו צריכים להתמודד. זו הבחינה הראשונה שהסוחר עוזר לעני. לאחר מכן, רבנו מספר על החלום, על החלום הכפול. גם הסוחר חלם שלוקחים את כל מאשר, כל אשר יש לו, ונותנים את זה לעני, וגם אומרת, מספרת לו אשת העני, שהיא חלמה שכל מה שיש להם נותנים לסוחר. אנחנו רואים, רבנו מספר, שהסוחר נבעל. הסוחר נבעל מזה שיקחו לו את הכל, והוא יישאר בעניות. ככה הוא פירש את החלום. אבל צריך לדעת כלל גדול, לכל חלום יש הרבה דרכים לפרש אותו. ובאמת, החלום הזה יתפרש בכמה וכמה דרכים, כמו שאנחנו נראה בהמשך. החלום הזה זה נקודה ויסוד מאוד מאוד עמוק. מה שרבנו מרמז על החלום, אז אמרנו שהסיפורים של רבנו זה רמזים לעניינים מאוד עמוקים. העניין הוא שלוקחים מהסוחר את כל מה שיש לו ונותנים לעני, ונותנים לעני את כל מה שיש לו ונותנים ולוקחים מעבירים את זה לסוחר. זה נקרא, רבנו מרמז פה על מושג שנקרא התקללות נשמות ישראל. כי כל נשמות ישראל בשורש העליון ביותר, וכמו שאנחנו נזכה לעתיד להשיג, לעתיד לבוא אחרי הגאולה, אז אנחנו נזכה להשיג את כל בריאת העולם יותר בפנימיות. ואחת הנקודות שמובא בספרים, אחת הנקודות שאז נשיג, שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והוא ברא את נשמות ישראל, אז באמת הקדוש ברוך הוא ברא נשמה אחת. כל נשמות ישראל זה נשמה אחת. כשהיא יורדת מעולם לעולם, יורדת לתוך העולם שלנו, אז היא מתחלק לגופים שונים, לנשמות שונות, לכל מיני בחינות של חלוקות. אבל בשורש הראשון, בשורש הפנימי ביותר, כל נשמות ישראל זה בעצם נשמה אחת. הדבר הזה יש לו השלכות מאוד גדולות. השלכות מאוד גדולות. דבר ראשון זה, אנחנו צריכים לדעת, מכאן לומדים את גודל החיוב של כל אחד מאיתנו כלפי כולם. כל אחד, כמובן, לפי הכלים, לפי המציאות. אז כל אחד צריך לדעת שיש לו אחריות כלפי כל הנשמות, כלפי כל נשמות ישראל. אין כזה דבר, אדם, הדבר הראשון שלומדים מהנקודה הזאת של האחריות זה עד כמה שהאדם צריך ללכת בדרך של לימוד זכות ועין טובה על כל יהודי. גם אם אתה רואה יהודי שעכשיו עושה את השטויות הכי גדולות בעולם, אתה הכי כועס עליו, הכי מקפיד עליו, אז יכול להיות שאתה יכול לחוס עליו, אתה יכול להקפיד עליו על הדבר הזה שהוא עושה. אבל העבודה הפנימית, הנקודה הראשונה בעבודה הפנימית היא שאסור לנו אף פעם להפריד את עצמנו
מעם ישראל, או ממישהו. לא רק מכלל עם ישראל, אלא אסור לנו להפריד את עצמנו אפילו מאדם אחד בעולם. ככל שהצדיקים הם יותר זוכים למדרגה גבוהה, הם מגלים את הקשר שיש להם עם כל יהודי ויהודי. וזו הנקודה הראשונה. וזה אומר לנו עד כמה שצריך ללכת עם עין טובה. ועין טובה ולב טוב. שהזכרנו בשבוע שעבר שרבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי זכה לבחינת למדרגת לב טוב. לכן הוא תיקן את כל ספירת העומר. כי לב טוב בגימטריה זה 49, וכל העבודה של ספירת העומר זה נקרא לזכות ללב טוב. מה זה לב טוב? לב טוב זה נקרא לאהוב כל יהודי. אז זה שכועסים על מישהו, או מקפידים עליו, או מוכיחים אותו, אז זה בסדר. גם אבא לפעמים מעניש את הבן שלו. ולפעמים גם, ועד הרבה, הוא צריך לעשות את זה. לפעמים הוא צריך גם לתת לו מכה. הוא עשה איזה שטות, ועכשיו המצוות חינוך לפי האמת, זה או להניש אותו, או להקות אותו. יכול להיות, יש כזה מצב. אבל זה לא, האבא לא מפסיק להיות האבא של הילד, ולא מפסיק לאהוב אותו בגלל זה. כשאומרים לאבא לחנך ולהוכיח את הילד, לא אומרים לו לסנוע את הילד. הפוך, האבא אוהב את הילד. אבל בגלל שהוא אוהב אותו, הוא מחנך אותו. אז הנקודה היא שגם אם אנחנו רואים שמישהו עושה טעויות, עושה שטויות, ואנחנו רוצים להוכיח אותו, אז זה אפשרי, זה מותר. לפעמים זה גם מצווה. אבל צריך לראות מאוד את הנקודה, לא להתפרד, לא להיות נפרד מאיזשהו יהודי בלב, בהרגשת הלב. באהבת ישראל, אהבת ישראל צריך לאהוב את כולם. רבנו אומר שככל שהצדיק הוא יותר גדול, הוא אוהב את כולם יותר. כי מעלת הצדיקים היא לאהוב יותר את הרחוקים. אז בתורה פ"ב, חלק שני, רבנו אומר שדרכו של משה הייתה שהיה מקשר את עצמו עם כל נשמות ישראל, גם עם מי שנפל לכל העשרה קטרין דה מסבותה. כלומר, גם מי שנפל לכל העשר מדרגות של הטומאה, אז משה רבנו היה מרגיש אחד איתו, היה מקשר את עצמו. וזה, כל זה, זה השגה של הצדיק מצד השורש, שכולנו בעצם כלולים זה בזה. זה נקודה ראשונה במושג הזה שנקרא התכללות נשמות ישראל. ואחד ההלכות למעשה הראשונות מזה, זה עין טובה, והחיוב שיש, שכל אחד מאיתנו, יש עליו חיוב מאוד גדול להתפלל על כלל ישראל. להתפלל על כל יהודי ויהודי. אין כזה דבר להיפרד מנשמות ישראל. זה נקודה ראשונה. דבר נוסף, יש בזה יסוד מאוד גדול. אנחנו יודעים שברוחניות, כמו בגשמיות, אבל ברוחניות, האדם שהוא זכה להגיע למדרגות רוחניות, זכה לתורה, זכה לדעת, לחוכמה, הוא נותן בדרך כלל לנו. אנחנו לומדים מהצדיקים הגדולים. אז כשאנחנו שואלים את עצמנו ברוחניות, מי נותן למי? אז אנחנו אומרים, הצדיק נותן לנו. כתוב בספרים הקדושים, שצריך לדעת בזה כלל גדול מאוד. כמו שהצדיק נותן לנו, ככה אנחנו נותנים לצדיק. הנתינה היא הדדית. זה לא רק שהצדיק נותן לנו, אלא אנחנו נותנים לצדיק. במה אנחנו נותנים לצדיק? בזה שאנחנו מקבלים ממנו, אנחנו נותנים לו. אבל כדי לקבל דעת, כדי לקבל קדושה, לקבל סייעתא דשמיא שעוברת אלינו דרך הצדיק, שזה יכול להיות בהרבה מאוד אופנים, בהרבה מאוד דרכים. לפעמים אנחנו הולכים אל הצדיק לשמוע ממנו תורה, ואנחנו נוסעים לקברות צדיקים, והם מאירים בנו בחינה של התחזקות ברוחניות. כל זה נקרא נתינה. בשעה שאנחנו מקבלים מהצדיק, באותו שעה אנחנו גם נותנים לצדיק. באיזה בחינה? ברגע שאנחנו מכינים את עצמנו לקבל. זאת אומרת, איך אנחנו מכינים? שאנחנו מתקשרים עם הצדיק, אנחנו רוצים את האמת, אנחנו רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים לחזור בתשובה, בזה אנחנו עושים הכנה. כשאנחנו באים לצדיק, אנחנו מכינים את עצמנו. ואז, כשאנחנו מכינים את עצמנו, בעיקר ההכנה זה שאדם רוצה את האמת. שאדם רוצה באמת להתקרב לקדוש ברוך הוא. רוצה לחזור בתשובה, לתקן את המידות שלו. אז ההכנה הזאת, היא עושה אצלנו כלי, והכלי, בתוך הכלי הזה, עכשיו הצדיק יכול להשפיע לנו. אז אנחנו יכולים ללמוד לנו תורה, אנחנו יכולים להתחזק ממנו, אנחנו יכולים לקבל לנו אור רוחני וכן הלאה. כל, לפי הבחינות. אז אנחנו, כשאנחנו באים לצדיק, עשינו הכנה. ההכנה זה הרצון, זה החיפוש של האמת, זה ההשתדלות באמת. ואז עשינו כלי וקיבלנו, אז אנחנו עשינו כלי וקיבלנו. אם לא היינו עושים כלי, הצדיק לא יכול לתת לנו. אם אדם, נגיד דוגמה גסה, חריפה לדבר הזה.
אם אדם בא לאיזשהו צדיק, הוא סתם מזלזל בו, אז הוא לא, הצדיק לא יכול לתת לו שום דבר. למה? הוא לא הכין את עצמו. אז זה שאנחנו מכינים את עצמנו, מכינים את הכלים לקבל, הצדיק יכול לתת לנו, אז צריך לדעת יסוד מאוד מאוד גדול. הכלים שעשינו לקבל מהצדיק, אז לא רק לעצמנו עשינו כלים, גם עשינו לצדיק כלים. אז אנחנו עכשיו עושים כלים גם לצדיק. מדוע? איך זה? מה זה שייך? הכנו את עצמנו, לא הכנו את הצדיק. מה, אנחנו יכולים להכין את הצדיק? אז כתוב בספרים הקדושים, יסוד נורא מאוד. ברגע שעשינו כלי, הצדיק יכל לתת לנו. ברגע שהוא נתן לנו, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, אומר לצדיק, אתה נתת לבנים שלי. בזכות זה שנתת לבנים שלי, אז אני נותן לך עכשיו. ואז זה עושה כלים אצל הצדיק שהקדוש ברוך הוא יכול לתת לו. אז זה כמו שהצדיק נותן לנו, ככה גם אנחנו נותנים לו. אז זה נחשב לנו, וזה באמת כך קורה, שהצדיק מקבל תורה ומקבל השגות ומקבל מדרגות רוחניות, אבל הכל זה רק בזכותנו. ויש לו הכרת הטוב אלינו. יש לו הכרת הטוב. כמו שלנו יש הכרת הטוב אליו, גם לו יש הכרת הטוב אלינו. אחד הדוגמאות שראינו את הדבר הזה, זה מדרש ידוע ומפורש, שבשעה שמשה רבנו עלה להר סיני לקבל את התורה, במשך 40 יום ו-40 לילה, הוא קיבל את כל התורה כולה, בפעם הראשונה, הלוחות הראשונים. אחרי 40 יום, הקדוש ברוך הוא נתן לו את הלוחות, ועכשיו הוא היה צריך לרדת לעם ישראל, לתת להם את הלוחות הראשונים. ואז, באותו זמן, עם ישראל עשה את העגל. עשה את העגל, והקדוש ברוך הוא אמר לו, העם שלך, עשה עגל, אם כך, לך רד. אז כתוב במדרש, רש"י מביא את המדרש הזה, מה זה לך רד? לך רד מכל המדרגות הרוחניות שנתתי לך. הפסדת את הכל. למה? כלום, נתתי לך גדולה בשבילך. כל הגדולה שנתתי לך, כל התורה שנתתי לך, זה בשביל עם ישראל. עם ישראל עשו עגל, הם לא רואים עכשיו לקבל את הלוחות הראשונים, הם לא רואים לקבל את התורה, לך רד מכל המדרגות הרוחניים. פה רואים מפורש, שכל מה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, כל מה שאני נותן לך זה בשביל עם ישראל. אבל ברגע שעם ישראל אין לו כלים, לא ראוי לקבל את מה שנתתי לך, אז גם ממך אני לוקח. אז הצדיק מקבל את המדרגות הרוחניות בשבילנו. כדי להבין את עומק הדבר, בוודאי שהצדיק יש לו את הבחינה שלו. בוודאי שהרי הוא מוסר את הנפש, וזה לא סתם זוכה להיות צדיק. עשרות שנים הוא מסר את הנפש כדי להגיע למדרגה כזאת. אבל כמה שהוא מסר את הנפש, אז מגיע לו, החלק שלו ודאי מגיע לו. אבל כל מה שהוא מקבל בתוספות, הכל זה בשביל עם ישראל. אז כתוב בספרים הקדושים, שמכאן כל נשמות ישראל נותנים הדדית, נותנים אחד לשני. זה כמו שמשה רבנו נותן לנו את התורה, אנחנו גם נותנים את התורה למשה רבנו. למה? כי ברגע שאנחנו מכינים את עצמנו לקבל את התורה ממשה רבנו, אז הקדוש ברוך הוא מוכן לתת את התורה למשה. אבל אם אנחנו לא מכינים את עצמנו לקבל את התורה ממשה, הקדוש ברוך הוא לא נותן לו את התורה. זה כלום, זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו. כלום, נתתי לך גדולה בשביל עצמך, לא רואים, לך רד מכל המדרגות. לך רד כי שיחת עמך. אז זה נקרא, בזה אנחנו בעצם לא רק מקבלים, אנחנו גם נותנים. כי זה נקרא התקללות, שכל יהודי נותן לשני. כל אחד נותן לשני. לכן גם שאדם בא, והוא בא עם רצונות, שהוא בא עכשיו לרב שלו, בא לחבר עם רצונות, והחבר נותן לו, או הרב שלו נותן לו, אז מיד הוא גם כן נותן לרב. זה מיד קורה, הם נותנים הדדית. תמיד יש נתינה הדדית. ברגע שמחפשים את האמת, נותנים הדדית. זה נקרא התקללות נשמות ישראל. וצריך לדעת כלל גדול. רבנו אומר את זה בחיים מוהר"ן. כמה שהצדיקים הם גדולים, הם לא יכולים לעשות שום דבר בלעדינו. שום דבר הם לא יכולים לעשות. אנחנו, רבנו אומר את זה. הוא אמר, אתם בלעדיי ודאי לא יכולים לעשות, אבל גם אני לא יכול לעשות בלעדכם. אז זה כל אחד, יש לו את החלק שלו ואת התפקיד שלו. יתר על כן, לעתיד לבוא, גם זה לא ברור. היום אנחנו רואים שיש איזה צדיק שנותן לנו. אבל זה לא ברור שבאמת הצדיק באמת באמת יותר גבוה מאיתנו. יכול להיות שככה יש איזה סוד בהנהגת העולם. שהקדוש ברוך הוא נתן לבן אדם כלים קטנים, נתן לבן אדם, לא נתן לו יכולות להגיע למדרגות רוחניות, אבל במה שנתנו לו הוא עושה את כל ההשתדלות שלו. אז באמת מצד ההשתדלות, גם הצדיק וגם התלמיד שלו, הם באמת שווים במעלה, כי כל אחד עושה את המקסימום של להגיע לשלמות. ועל ידי הבחינה הזאת, כל נשמות ישראל קשורות וכלולות זה בזה. וזה נקרא
שכולם ערבים זה לזה, כל נשמות ישראל ערבים זה לזה, וזה הכל נשמה אחת בעצם. הכל זה בחינה אחת, נותנים זה לזה. זה פירוש אחד של החלום. אפשר לפרש את החלום הזה, מה שהסוחר והאשת העני חלמו, שלוקחים את כל מה שיש לסוחר ונותנים לעניים, ולוקחים מהמשפחה של העניים ונותנים לסוחר, זה לא חייב להיות פירוש בכלל לא טוב, זה יכול להיות פירוש מאוד טוב. הפוך, הכוונה שבאמת הם נותנים זה לזה. אבל אנחנו רואים שהסוחר לא פירש את זה ככה. הסוחר פירש את כל העושר שלו, לוקחים את זה לעני, ואת כל העניות של העני נותנים לו. אז מה זה הפירוש הזה? השאלה היא כך, האם הסוחר טעה בזה שהוא פירש את זה כך או לא? אז באמת, יש פירוש אחד כמו שאמרנו קודם, שהפוך, הנתינה ההדדית, החלום הזה, שלוקחים ונותנים מהסוחר לעני ומעניים לסוחר, זה יכול להיות דבר מאוד מאוד חיובי. הפוך, זה יכול להיות דבר גדול מאוד, שבאמת הצדיק נותן לנו ואנחנו נותנים לו, ומפרים זה את זה. ועל ידי זה הקדושה והאור של התורה מתגלה בעולם. זה היה יכול להיות פירוש אחד של החלום. יש עוד פירוש של החלום, שגם הוא אמיתי, וזה כשאנחנו לא זוכים, בשעה שאנחנו לא זוכים להתעורר בתשובה, ועושים כל מיני שטויות, והולכים אחרי כל מיני דמיונות של העולם הזה, ואז בגללנו, הכתרוג עלינו, מידת הדין מתעוררת עלינו מאוד. והוא אנחנו מחפר אבון, מה שיכול להיות לעם ישראל כשהאבונות מתגברים, והיו דורות שהאבונות מאוד מאוד התגברו. ואז הקדוש ברוך הוא רוצה למצוא ומחפש דרכים איך מבטלים את הדין מעל עם ישראל. ואז כתוב את זה בספרים הקדושים, זה רבנו ארי מביא את זה, הרמח"ל כותב את זה בספר שנקרא קנאת השם צבקות, וזה מובא בעוד ספרים. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לצדיק, אתה חייב לסבול את האבונות של כלל ישראל. ואז הוא לוקח מהצדיק, הרמח"ל כותב שיש נשמות של צדיקים מאוד גדולים, בפרט שזה נשמות שהן קשורות עם בחינת משיח, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, שהם חייבים לשאת על עצמם ולקבל על עצמם את האבונות שלנו. זה מה שכתוב בספר ישעיהו, אכן חוליינו הוא נשא. זה הכוונה שזה הולך, בספר ישעיהו זה הולך על נשמת המשיח, ובאמת הפירוש הוא על כל מיני בחינות בנשמת המשיח, שהנשמה הזאת צריכה לסבול את האבונות שלנו. באיזה אופן היא סובלת את האבונות שלנו? לוקחים ממנה את מה שמגיע לה. וככה כותב הרמח"ל בספר קנאת השם צבקות, אומר שלוקחים מהצדיק, או הצדיק היה יכול לקבל הרבה מאוד מדרגות רוחניות שמגיע לו מצד עצמו. קודם אמרנו שכשעם ישראל מתנהג כשורה, אז נותנים לצדיק יותר. אבל כשעם ישראל מתנהג שלא כשורה, לוקחים מהצדיק גם את מה שמגיע לו, גם מה שראוי לו מצד עבודתו, ומידת הדין מסכימה שמגיע את זה לצדיק. אז הקדוש ברוך הוא לא נותן לצדיק את גם מה שמגיע לו, ולא רק שהוא לא נותן לו, אלא הרבה פעמים, אז אומר הרמח"ל, מכניסים את הצדיק למצב של הסגר. הסגר ממה? הסגר הוא סגור מהאור, מהאור של השם. ואז הוא צריך לעבור צער עצום ונורא בשבילנו. ולוקחים ממנו את מה שיש לו. רק למזלנו הרב, הצדיקים מוכנים לסבול את זה. וזה כתוב, הרמח"ל אומר שאפילו משה רבנו נחסך ממנו הרבה מאוד מדרגות רוחניות עד היום הזה, עד הגאולה, כדי שיוקל הטענה ועמידת הדין מעל עם ישראל. כי העמידת הדין, ברגע שמכיוון שכל ישראל זה אחד, זה נשמה אחת כמו שאמרנו קודם, אז ברגע שהצדיק סובל, אז זה ממתיק מעלינו את הדינים. אז אנחנו עוברים את התיקונים הרבה יותר ברחמים. זה דוגמה אחת. דוגמה נוספת זה מה שהגמרא אומרת. הגמרא אומרת שאיכן נמצא רבי יהושע בן לוי, שאל את אליהו הנביא, איכן נמצא המשיח? אז הוא אמר לו, בפתחה של רומי יושב בין המצורעים. אז זה היה, המצורעים היו יושבים תמיד מחוץ לעיר. בעבר היה מחלה מאוד נפוצה של הצרעת, והמצורעים היו יושבים מחוץ לעיר. זה היה, מכיוון שהם היו מדבקים, לא רצו שיהיו בתוך העיר. אז רבי יהושע בן לוי שאל את אליהו הנביא, איכן נמצא המשיח? אז הוא אמר לו, הוא יושב עם המצורעים בפתחה של רומי. שזה רמז
שהמשיח צריך לעבור צר, כי מצורה זה נקרא סגור מהאור העליון. ככה זוהר הקדוש אומר, שיש בחינה של מחלה של צרת, אבל יש בחינה רוחנית של צרת שנמנע מהאדם מהאור הרוחני, ואז הוא בקטנות, הוא בצמצום. זה מה שאנחנו הרבה פעמים מרגישים, צמצום הדעת, זה נקרא מבחינת מצורה, מבחינת הקטנות. אז הצדיק צריך לסבול הצדיקים, וככל שהצדיק הוא יותר מבחינת משיח, ויש צדיקים שהם קשורים עם הנשמה של המשיח, אז הם צריכים יותר לסבול את הבחינה של המצוראים. הם יושבים בפתחה של רומי וסובלים את הצער בשביל עם ישראל. זה עוד דוגמה שהצדיק סובל בשביל עם ישראל. ודוגמה נוספת שהזכרנו את זה בשבוע שעבר, לפני שבועיים, זה על רבי שמעון בר יוחאי, שכל מה שרבי שמעון בר יוחאי היה קבור בתוך החול 13 שנה, זה היה בשביל כלל ישראל. ולכן הוא זכה להעיר לכל עם ישראל את הזוהר הקדוש. אז זה לוקחים מהצדיק את מה שמגיע לו ומעבירים את זה לעני. מה זה מעבירים את זה לעני? ממתיקים גזרות מעל העני. זה עוד פירוש של החלום. והוא מקבל את העניות של העני. הוא מקבל את האיסורים. שמה שנשמות ישראל היו צריכים לעבור בעצמם, הוא מקבל את זה. זה עוד פירוש של החלום. וזה מה שהוא נבעל, הוא נבעל מהפירוש הזה. הסוחר שראה שלוקחים את כל מה שיש לו ונותנים לעני, ולוקחים מהעני ונותנים לו את כל מה שיש לו, שהסוחר, שזה הצדיק, הוא הבין שהוא צריך לרדת, הבעלה של הפחד שלו היה איזה דינים ואיזה צער הוא חייב לקבל על עצמו בשביל כלל נשמות ישראל. אבל עם כל מה שהוא מפחד, הוא מוכן לקבל את זה על עצמו. אכן חוליינו הוא נסע. זה הזכות שלנו, שהצדיקים מוכנים לסבול בשבילנו, מוכנים לסבול בשבילנו את האבונות שלנו. דבר נוסף, דוגמה נוספת בזה, זה העניין של מה שכתוב בספרים, והזכרנו זה קצת בעבר, שרבנו אריה הקדוש אומר בברכת בוני ירושלים להתפלל שמשיח בן יוסף לא יהרג על ידי ארמילוס הרשע. וזה סוד מאוד גדול הדבר הזה, שבכל דור ודור יש נשמות, יש כמה צדיקים וכמה נשמות שהם מבחינת משיח בן יוסף, וכשהאבונות בדור מתגברים, אז ההמתקה של האבונות בדור זה על ידי שמשיח בן יוסף נהרג, בכל מיני בחינות, בכל מיני דרכים. והרבנו הרי קדוש, לכן הוא תיקן בבוני ירושלים להתפלל שמשיח בן יוסף לא יהרג. אז לפני כמה שנים שמעתי מהרב ברלנשטייט, שהוא אמר שכל פעם שמגיעים לי יוסף הצדיק צריך לבקש ממנו סליחה ומכילה שגרמנו במשך הדורות כל פעם למיטת משיח בן יוסף. כי צדיקים גדולים מתו שלא בעיתם כדי לכפר על אבונות הדור. וכל זה למה? מכיוון שכל נשמות ישראל כלולות וערבות זה לזה. אז לכן מעבירים את השפע שיש לסוחר, זה לצדיק, מעבירים את זה לעניים, בזה שממתיקים מעליהם דינים. זה נקרא מעבירים אליהם את השפע. ואת הדין שיש על העניים מעבירים את זה לסוחר, שהוא צריך לסבול את כל האבונות שלנו, וגם שכמו שאמרנו על משיח בן יוסף, שגם הם יכולים לפעמים לשלם בחייהם על זה שהם בעצם ערבים לעם ישראל. אז זה הסוד של החלום. הסוד של החלום הוא שזה כל נשמות ישראל כלולות בזה וזה. אז אמרנו שיש לזה פירוש, יש לזה פירוש טוב, שנשמות ישראל אדרבה עוזרים זה לזה ומפרים זה את זה, שברגע שאפילו האדם הקטן ביותר במעלה, אפילו האדם לא משנה, הוא לא יודע כלום, הוא שום דבר, הוא לא, ברגע שהוא רוצה את האמת, ברגע שהוא רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא ולתורה ולחזור בתשובה, הרצונות האלה עושות אצל האדם כלי, והכלי הזה הצדיק משפיע בו שפע, מיד נעשה אצל הצדיק כלים שהוא מקבל עוד ועוד בחינה מאור אין סוף, אז הוא מקבל עוד מדרגות ועוד השגות. וזה הפריה הדדית, זה הפירוש הטוב של החלום. הפירוש הקשה של החלום זה שהצדיק צריך לסבול את האבונות שלנו, והוא מקיים אותנו, מקיים את כלל ישראל בזכות זה. השני הפירושים האלה הם שני פירושים אמיתיים. באמת, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. הכל תלוי בנו, הכל תלוי בהתעוררות שלנו. כי ברגע שאנחנו רוצים את האמת, רוצים לחזור בתשובה, רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא, מיד אנחנו הופכים את כל החלום על הצד הטוב שלו. אז הכל זה תלוי בנו, בנקודה הזאת. והיום הלכה למעשה, לפרש את החלום
לצד הטוב זה, זה על ידי ההתקרבות שלנו, שאנחנו זוכרים להתקרב לרבנו, זוכרים להתקרב לדרך של רבנו, כי כל העניין של רבנו זה דבר אחד, לקרב את כל נשמות ישראל לקדוש ברוך הוא. זה כל העניין שלו. הוא רוצה, רבנו לא, העולם הזה לא מעניין אותו, אנחנו מאוד רוצים, אנחנו מאוד מתעניינים בעולם הזה. היום, בפרט שהיום, אדם יכול להתעניין ברגע אחד בכל העולם, כל התקשורת, כל העולם, אבל רבנו רוצה בדיוק הפוך, להוציא אותנו מכל העולם. על ידי, כל העניין של הצדיק זה להוציא אותנו מכל העולם. אז זה העניין של החלום. עכשיו רבנו ממשיך את הסיפור, ואומר, כי כל זה ההתחלה של הקשר בין הסוחר לעני. והיא היום, ונסע אשת הברגר עם העגלות לטייל, ולקחה עמה חברותיה, רעותיה, ולקחה גם אשת העני עמה, ונסעו על הטיול. אשת הסוחר נסע עם חברות לטייל. והנה עבר איש חיל, אדון שקוראים לו ידנירל. ידנירל זה ברוסית, זה היה כמו גנרל בצבא הרוסי. עם החיל שלו. הוא פנו אל הצד מן הדרך בשבילו, והוא עבר עם החיילים שלו. וראה שנוסעים נשים. הירדינל הזה ראה שנוסעים שם נשים. וציווה שיוציאו אחת מן הנשים שנסו לטייל. והלכו והוציאו את אשת העני. כי אמרו, בין כל וכו, לא כל כך חשובה, אז הוציאו את אשת העני, ונתנו אותה, וחטפו אותה בתוך העגלה של האדמירל, ונסו עמה. ובוודאי אי אפשר להשיב אותה. כי נסע משמה, ובפרט שהיה איש חיל, והיה עם החיילים שלו. הוא לקחה ונסע עמה למדינה שלו. והיא הייתה יראת שמיים, ולא רצתה לשמוע לו כלל, והייתה בוכה מאוד. והיו מבקשים ומפתים אותה, והיא הייתה יראת שמיים ביותר, והם שבו לביתה מן הטיול. והנה נלקחה הענייה הנעל, והיה אני מתאבל ובוכה ומתמרמר מאוד מאוד על אשתו תמיד. פעם אחת עבר הברגר, הסוחר אצל בית העני, שמע שהוא בוכה ומתמרמר מאוד מאוד. נכנס ושאלו, מה אתה מתמרמר ובוכה כל כך? ישיבו וכי לא אבכה, ומה נשאר לי? יש שנשאר להם העשירות או בנים. אני אין לי כלום, וגם אשתי נלקחה ממני, ומה נשאר לי? אשת העני, שהידנירל חוטף אותה, אז כמו שאמרנו, זה הכל רמזים. על מה מרמזת? העני ואשתו. אשת העני מרמזת על כמה וכמה בחינות. בכלליות, אשת העני זה השכינה. זה השכינה בגלות, שכל כוחות הסתרא אחא, נראה זה הסמך מם, הוא חוטף את השכינה אליו. יש בזה בחינה רוחנית שקורית בעולמות הרוחניים. אבל איך זה מתגלה בעולם שלנו, ירידת השכינה לתוך הקליפות, לתוך הסתרא אחא? אצלנו זה מתגלה בשתי בחינות עיקריות. הדבר אחד, אשת העני מרמזת על השכינה, זה האמונה. בשעה העני זה מצבי הקטנות של האדם. אחד הדברים הראשונים שהיצר הרע, סמך מם, רוצה לחטוף מהאדם, להוריד את האדם בזמן הקטנות, בזמן העניות זה לקחת מהאדם את האמונה. והאדם, כשהולך לנו טוב ומאיר לנו, ואדם יש לו סייעתא דשמיא, בימים האלה קל לראות את הקדוש ברוך הוא, קל להתקשר עם הקדוש ברוך הוא. כל הבעיה היא, זה בזמנים שהאדם נמצא בצמצום ובקטנות הדעת, ואז בקלות היצר הרע מוריד את האמונה של האדם, ואז האדם פתאום מרגיש שהקדוש ברוך הוא לא משגיח עליו, הוא אומר אין פה שום השגחה, ואז הוא נכנס יותר ויותר. היצר הרע רוצה את זה, שהאדם ייכנס יותר ויותר למחשבות ולמהלכים של הטבע. המלחמה בזמן הקטנות זה שאף על פי שקשה מאוד להרגיש קשר וקרבה לקדוש ברוך הוא, להילחם על הנקודה הזאת, שאף על פי כן להתחזק באמונה שהכל זה בהשגחה פרטית. וזו מלחמה מאוד גדולה. כי הסמך מהם, בזמני הקטנות, רוצה לחטוף את האמונה אליו. כגון, ניתן דוגמה. שאם האדם עכשיו כפשוטו סובל מעניות בממון, אז בדרך כלל שעובר על האדם זמנים של צמצום בממון, מיד הוא רץ במחשבה שלו, בהשתדלות שלו, לכל ההשתדלויות של העולם. הוא יכול להפוך את כל העולם בהשתדלות. ורק אחרי 10 חודשים שהוא עובד 22 שעות ביממה, פתאום הוא חושב, רגע, אולי צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא, אולי בעצם אני צריך לבקש ממנו סייעתא דשמיא.
זה, אז בכל 10 חודשים האלה, האמונה, זה נקרא אשת אני, הייתה חטופה אצל יד נירן. שאדם בכלל לא יתעורר לחשוב איפה השם פה, מה התפקיד של הקדוש ברוך הוא בכל התמונה הזאת. זה דוגמה אחת. דוגמה נוספת זה שאדם חלילה, חס ושלום, יש מחלות, אחד הילדים, מישהו במשפחה. אז לפני שמבקשים מהקדוש ברוך הוא את הרפואות, אז כשהיד נירן חוטף את האמונה, חוטף את אשת העני, אז האדם השקיע אלפים ואת כל הימים ואת כל הזמנים ואת כל המאמצים למצוא את הרופאים הכי טובים שבעולם. אחרי שהוא הגיע, עבר את כל הפרופסורים הכי גדולים במדינת ישראל, והוא ראה שגם הם לא יכולים לעזור, אז הוא נזכר, רגע, אולי אני אתפלל, אולי אני בעצם צריך להתפלל על הבעיה הזאת. אז כל זה נקרא שיד נירן חטף את אשת העני, הוא חטף את האמונה, חטף אליו את האמונה. אז תמיד צריך, בזמנים של צמצום, צריך לראות איך מתקשרים עם האמונה. אדרבה, זה המלחמה שלנו, להתקשר עם האמונה. בדרך כלל, כשאדם עובר צמצום, באמת קשה לו מאוד, קשה לו מאוד לזכור עכשיו את הקדוש ברוך הוא. כשברוך השם שלומדים, אז אנחנו מתחזקים ביחד, מתעוררים. אבל הרבה פעמים היצרה יודע איך לבנות ואיך לעבוד נכון, לעבוד נכון בזמני הצמצום. והוא עושה תוכניות, צריך לדעת, יש לו מוח, הוא מתכנן מהלכים, ואז הוא תופס את האדם ברגע הצמצום ומכניס אותו למהלך של כמה חודשים, עוד כמה חודשים מתעורר ונזכור שבעצם יש את השם בעולם. אז זה נקרא בחינה אחת של החטיפה של אשת העני. זה בחינת שהסמך מהם לוקח את האמונה. ואז הוא נותן לנו אמונה, אבל אנחנו מאמינים ברופאים, מאמינים באובמה, מאמינים במסחר, מאמינים בכל העולם, רק שוכחים את הקדוש ברוך הוא. זה בחינה אחת של ירידת האשת העני לבין הקליפות. בחינה נוספת, שהזכרנו את זה קצת בעבר, שיש מושג שהוא חוזר בהרבה בחינות, והוא נקודה מאוד עמוקה, וכתוב בספרים הקדושים, שבעצם כל תיקון העולם עומד על הנקודה הזאת, שזה נקרא תיקון אשת העני. הבחינה של אישה, שזה נקרא בחינת הנוקבה, ויש את זה אין באיש ואין באישה, וזה כל בריאת העולם, שכל אדם בעולם הזה, הוא נמצא במצב של חסרון, ויש לו השתוקקות תמיד למלות את החסרון. על כל הבריאה, האדם צריך לדעת, לא משנה מה הוא יעשה, תמיד הוא יחזור בחזרה למצב שחסר לו. והאדם חושב שחסר לו מיליון דולר, כשהוא משיג מיליון דולר, פתאום הוא רואה שחסר לו דבר אחר. למה? כי זה כל המציאות של החיים, כל המציאות של החיים זה שתמיד חסר. לכל יותר מתמלא החסרון, אבל זה רק לכמה זמן מתמלא החסרון. מיד אחרי זה נולד חסרון חדש. אבל החסרונות האלה, זה עד הרבה, זה לא באמת, באמת, ככה זה דרך העולם. ככה זה דרך בריאת העולם, שיש חסרונות, וכל המציאות של החסרונות זה יוצר את הבחירה. הבחירה היא מאיפה אנחנו מבקשים באיזה כיוון אנחנו מחפשים למילוי החסרונות. האם אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא ימלא לנו את החסרונות, או שאנחנו הולכים לכיוון היצר הרע והסתרה חלק למלות את החסרונות. כגון, ניתן דוגמה, שאדם מרגיש פתאום, לפעמים זה קורה, שאדם מרגיש פתאום שאין לו חיות, אין לו שמחה, אין לו שום דבר עכשיו שממלא אותו. מיד זה צער בנפש, ומצד טבע האדם שמיד הולך לחפש דרכים, איך אני עכשיו מתחזק בשמחה, איך אני מקבל חיות, מה אני עושה עכשיו עם עצמי, איך אני מתחזק. אז יש דרך ללכת, אפשרות אחת זה ללכת לשדה ולהתחיל לצעוק, השם תחיה אותי, השם תן לי שמחה, או ללכת ללמוד תורה, או לקיים איזה מצוות חסד, שעל ידי זה אנחנו מתמלאים בחיות שחסרה לנו. או להבדיל אלף הבדלות, אדם הולך עכשיו ליצר רע, הולך לקניון, לקנות גלידה, הולך לראות איזה הצגה, וכל זה בלשון עדינה, הולך לאכול עוגות קצפת, יש היום קונדיטוריות חדשות, כל שבוע מתחדש העוגות קצפת, אז הולך לבדוק את ההתחדשות של העוגות קצפת. אז זה השאלה מאיפה האדם הולך למלות את החסרונות שלו. אז זה נקרא החסרון בנפש, זה נקרא נקודת הנוקבה. הנקודת הנוקבה זה נקרא ההשתוקקות למלות את החסרון. והעבודה שלנו תמיד זה למלות את החסרון, תמיד זה לראות איך הקדושה, איך, אם זה תפילה, התבודדות, קברות צדיקים, חצות, תורה,
אולי מצוות, מעשים טובים, הם אלה שממלאים לנו את החסרונות, למלות, נותנים לנו את החיות, ולא ללכת עכשיו לאיזה קונדטוריה, לשבת שם על ארבע עוגות קצפת. להשתדל לא ללכת לקונדטוריה. אפילו אם אדם הולך לקונדטוריה, שבדרך היא להשתדל לעשות חצי שעה התבודדות. אז הוא כבר לא יאכל ארבע עוגות, הוא יאכל לפחות עוגה אחת או שתיים. אז זה כל המלחמה שלנו. אז בזמן הקטנות, בזמן שהאדם הוא בעניות הדעת, קשה לו מאוד מאוד בזמנים האלה, במצבים האלה, לחשוב שעכשיו הוא הולך ומתחבר עם איזשהו דבר שבקדושה. ואז, ברגע והיצר רע מחכה לזמנים האלה, הוא מאוד אוהב את הזמנים האלה, וגם הוא מתכנן את הזמנים האלה. הקדוש ברוך הוא נתן לו לתכנן את זמני החושך. הוא אחראי על מידת החושך. ואז שהוא רואה שאדם נמצא בתוך הצמצום, בתוך הקטנות הזאת, הוא בא וחוטף את אשת העני. ומה הפירוש שהוא חוטף את אשת העני? אשת העני זה ההשתוקקות. ואז הוא לוקח את ההשתוקקות לתוך הקליפות. הוא לוקח את זה עכשיו לעוגות קצפת ולשוקולדים ושאר תאוות העולם הזה. הוא מפיל את האדם בדעתו, עכשיו האדם אומר, אני חייב לקבל את החיות משם. כי מצד הקדושה האדם מרגיש שהיצר רע נותן לאדם תחושה, מצד הקדושה אתה בשום פנים ואופן לא יכול לקבל עכשיו. תדע לך, אין, אתה לא יכול לקבל את זה בשום פנים ואופן. ואז זו סכנה מאוד גדולה, שזה נקרא חטיפת אשת העני. אצל הידנירל, שהסמך מהם חוטף אותנו, בגלל נקודת, מתוך נקודת ההשתוקקות, שזה נקרא אשת העני, זה נקודת הנוגבה, ואז הוא לוקח אותנו לתוך כל התאוות שלו. מוריד אותנו לכל התאוות שלו. ועיקר מתי שהוא יכול לעשות את זה, זה בזמנים שאנחנו בעניות הדעת. שאנחנו בקטנות ובצמצום, ואז באותו רגע הוא סוחף אותנו אליו. ובאמת, אז זה זמנים ומצבים מאוד קשים, מאוד מסוכנים לאדם כשעובר את זה. ואז רבנו אומר שהברגר ראה את שערו של העני על זה שחטפו את אשתו. שזה הצדיק רואה את הצער שלנו שחטפו אותנו, חטפו אותנו למקומות האלה, שאנחנו בכזאת קטנות. וכזה בצמצום, ולקחו לנו את כל החיות לתוך העוגות ולתוך הקונדטוריה, זה היה אדמירל, לתוך כל התאוות של העולם הזה. אז הבן אומר, ונחמר ליבו של הברגר על העני מאוד, מאוד מאוד מאוד, נתערו רחמם עליו מאוד מאוד מגודל המרירות שראה בו. אז הצדיק רואה אותנו, רואה את הצער שלנו, אז הוא מתעורר ברחמים מאוד מאוד גדולים עלינו. שרואה את הצער, הוא רואה לאן אנחנו יכולים להגיע ולאן אנחנו מגיעים לפנים. והלך ועשה דבר מבועל ובאמת היה שיגעון. וזה תמיד זה מושג, מעשה מבועל שהוא שיגעון. שמה הוא עשה? והלך וברר באיזה מדינה גר הידנירל, הנ"ל. הוא הלך לברר באיזה מדינה הוא גר, והלך ונסע לשם ועשה דבר מבועל מאוד. והלך לבית הידנירל, הברגר, ועמדו שם המשמרות על סביב הבית שלו, היה אדם מאוד חשוב. והוא מגודל הבעלה שלו מאוד מאוד נשתומם והלך בבעלה גדולה ולא השגיח כלל על המשמרות. והשומרים ראו אותו, גם הם נבהלו ונשתממו מאוד מחמת שראו פה פתאום בן אדם אצלם מבועל מאוד, והם נבהלו גם כן. איפה בא זה לכאן? ומחמת הבעלה הניחו כל המשמרות עד שנכנס לבית הידנירל, למקום שהייתה שוכבת שם, אשת העני. הוא בא והקיצה ואמר לה בואי, וראתה אותו ונבהלה, ואמר לה תכף בואי מי, והלכה עמו, ועברו גם אתה את כל המשמרות, עד שיצאו. ואזי תכף נבהל ונזכר מה שעשה דבר כזה, והבין שבוודאי תכף יהיה נעשה רעש גדול, וכן היה, שנעשה שם תכף רעש גדול אצל הידנירל, והלך והתמין עצמו בתוך בור אחד. שהיה עם מי גשמים עד שיעבור הרעש ועד שיעבור כל הסערה שהוא חטף אותה מהידנירל, והלך והתמין עצמו בתוך בור אחד שהיה עם מי גשמים, ושהה עמה שם שני ימים בתוך הבור. וראתה האישה הנ"ל גודל המסירות נפש שהיה לו בשבילה והצרות שהוא סובל בשבילה, ואז בתוך הבור היא נשבעה ואמרה לו, היא נשבעה בשם ואמרה לו ככה, כל המזל שיש לי, שיהיה לי, אולי יהיה לי לעתיד מזל, אני לא יודעת, עכשיו אין לי כלום, אבל מי יודע מה יהיה בעתיד? אז כל מזל שיהיה לה, איזה גדולה והצלחה,
שיהיה כל ההצלחה שלה לא נמנע מאיתו. ואם ירצה לקחת לעצמו כל ההצלחה וגדולה שלה, והיא תישאר כמקודם, לא יימנע ממנו כלל. אבל צריך עדים, כי היא נשבעה, אז היא רצתה שיהיה עדים, ולקחו את הבור עם המים לעדות. אז היא נשבעה לו את השבועה הזאת, והיא אמרה לו, אם יהיה לי משהו, איזושהי הצלחה, יהיה לי איזה שפע בעתיד, כל השפע וההצלחה שיהיה לי בעתיד, הכל שלך. תיקח מה שאתה רוצה מזה. והיא נשבעה ולקחה את הבור עם המים לעדות. אז זה צריך קצת להבין מה הכוונה, מה זה המעשה מבועל, המעשה מבועל שהוא שיגעון, שעשה הסוחר בשביל להחזיר את אשת העני. יש מצב שנשמות ישראל יורדים, אם זה כמו שאמרנו מקודם, אם זה מצד האמונה, אם זה מצד הבחינה של ההשתוקקות, יורדים לעומק עומק התאוות של העולם הזה, ואז הצדיקים רואים שאי אפשר לעשות שום דבר בטבע אי אפשר לעשות שום דבר כדי להציל את נשמות ישראל. כשאשת העני לא כלואה אצל יד נירה, לא כלואה אצל הסמך מהם, אז הצדיק יכול ללמד אותנו תורה, לתת לנו עצות, לחזק אותנו. אבל יש מצבים שזה לא יעזור שום דבר. כל כך הנשמות, נשמות ישראל שבויות בתוך הקליפות ובכאלה בחינות חריפות, שזה נקרא עומק גלות השכינה. כי גלות השכינה זה שנשמות ישראל ירדו כל כך עמוק לתוך הקליפות. ואז הצדיק יודע שדרך רגילה לעזור אי אפשר. צריך לעשות מסירות נפש, שזה יקרה מעשה מבועל של שיגעון ממש. והצדיק יודע שאו שהוא נכנס למלחמה עם היצר הרע כדי לעזור לנשמות ישראל, כדי להוציא את השכינה מגלותה, הוא נכנס לתוך עומק המלחמה, והוא יודע שלא בוודאי הוא יחיה. הוא מוכן למות בשביל עכשיו, בשביל המעשה הזה. כי זה סכנה, כמו שהוא אומר, זה מעשה מבועל של שיגעון ממש. אבל רבנו אומר שכל כך התעוררו אצלו הרחמים על אשת העני ועל העני, זה נקרא הרחמים של הצדיק על נשמות ישראל, שלא אכפת לו, לא אכפת לו למות. הוא אומר, לא אכפת לי, אני אחיה, אני אמות, אבל אני חייב לעשות פה את המעשה הזה שפלו שיגעון ממש. הבחינה הזאת זה למעשה, זה הקדוש ברוך הוא מעורר בתוך הצדיק את הרחמים האלה. הוא מעורר, מאותו רגע ואילך הצדיק כבר לא יודע מה הוא עושה. יש בחינה כזאת שהוא כבר לא יודע מה הוא עושה. כי משמיים מגלים לו את צער השכינה, יש כזה דבר שמגלים לצדיקים את צער השכינה, יש בזה כמה וכמה דרגות ובחינות בגילוי הזה. דבר ראשון הוא רואה, הצדיק רואה את גודל הצער של נשמות ישראל ששבויות בתוך הסתרא אחרא. כי כשאדם שבוי בתוך הסתרא אחרא, אז יש לו כזה דמיון שהכל בסדר, עכשיו הוא במסיבה, הוא רוקד. הוא לא יודע שעכשיו כל הריקודים האלה הוא רוקד על חרבות וסכינים, שעוד מעט הולכים לחתוך אותו שתי וערב. זה עוד מעט יעבור, כל האור של המסיבה, אז הוא ימצא את עצמו בערך 100 קילומטר מתחת לפני האדמה. וזה, כמו שכולנו מכירים כל מיני בחינות בדבר הזה. אז האדם נדמה לו בדמיון, אדם נדמה לו שעכשיו טוב לו, אבל הצדיק רואה עד כמה שהנשמה מתייסרת במקום שבו היא נמצאת. זה בחינה אחת שמראים את זה לצדיק. יש בחינות גם שמראים לצדיק, זה נקרא כבר, זה כבר צדיקים מאוד גדולים, מראים להם גילויים והשגות רוחניות, שהם רואים את צער השכינה, הם רואים את צער נשמות ישראל בשורש רוחני. זה אנחנו לא יודעים את זה, אנחנו לא מכירים את זה, אבל זה מאירים בליבו של האדם את הצער הזה, וברגע שהצדיק רואה את זה, אז הכתוב בספרים הקדושים, פרי הארץ מביא את זה בפרשת פנחס, אומר שלמה, הצדיק אומר, למה לי חיים? הוא מוכן לעבור עכשיו 100 מיטות, ובלבד שהוא יוכל להקל מעל הצער של השכינה ושל נשמות ישראל. אבל זה מדרגה וזה השגה שצריך להיות צדיקים מאוד גדולים כדי לראות את זה. זה השגה רוחנית. אנחנו לאט לאט, בעזרת השם, נגיע לזה. אבל כרגע אנחנו עדיין לא יודעים מה זה. שמראים, זה מחזה, זה מראה רוחני, שהצדיק רואה את זה, ואז הוא רואה איזה צער יש למעלה, ברוחניות, בעולמות הרוחניים, מזה שנשמות ישראל נחטפו ליד נירל. הוא רואה את הצער הזה, ואז הוא מוכן למסור את נפשו בשביל כלל נשמות ישראל. זה מסביר פרי הארץ, שפנחס היה מעשה של זמרי בן סלוש, שהיה נשיא שבט שמעון, וקרה מה שקרה, שהוא הלך עם גויה, עם כוזבי בת צור, ואז שהוא ראה את כל הפגם, אז פנחס, הוא ראה את הפגם, לא ראה מה שאנחנו רואים, לא שהוא ראה עכשיו איזה שנעשה פה עבירה,
אלא פנחס ראה איך זה פוגם בשכינה, איזה צער זה עושה בשכינה למעלה. לכן שפנחס רץ לתוך האוהל להרוג את זמרי בן סלו, זה היה מעשה בבועל של שיגעון ממש. אז אומר, כתוב בספר פרי הארץ, שפנחס באותו רגע היה מוכן לעבור אלף אלפים של מיטות, ובלבד שהוא יצליח להפיג את הצער של השכינה. זה הבחינה הזאת שהצדיק מוסר את הנפש בשבילנו. הוא מוסר את הנפש בשביל נשמות ישראל, והמסירות נפש זה בכל מיני בחינות. יש בזה כל מיני בחינות שהוא עושה, זה משמיים מרים לו מה הוא צריך לעשות. לפעמים הוא מקבל על עצמו, כפשוטו, הוא מקבל על עצמו איסורים עצומים. הוא מוכן לקבל על עצמו צרת, הוא מוכן לקבל על עצמו טעניות, סיגופים, ובלבד שהוא יוכל לפעול כדי לעזור לנשמות ישראל. וזה לא אכפת לו כל זה, הדבר הזה. כי באותו רגע, זה המעשה המבואל, שהוא שיגעון ממש. אז הוא מוכן למות ולסבול את כל הצער שבעולם, ובלבד שהוא יוכל להקל ולהוציא את נשמות ישראל ואת השכינה מהגלות שלה. אז זה, בזכות זה, שהצדיק כך מוסר את הנפש, ובדרך אגב, לפני כמה שנים, שהרב היה שולח אותנו לנסוע לשכם, אז הוא אמר לנו שכל הנסיעה לשכם, כל פעם שנוסעים לקברות צדיקים במסירות נפש, אז זה גם כן בחינה של הוציא את האשת העני. הוא אמר שהצדיק, שאי אפשר להגיע לצדיקים, שיש ציון של צדיק מאוד גדול, ואי אפשר להגיע אליו, אז זה בחינת אשת העני שנמצאת בגלות. כי האור השכינה מאיר בקברות צדיקים, ועכשיו איזה קליפות, עכשיו סובבים את זה, כדי לא לתת לנו להגיע. ויש צער לצדיק מזה שאי אפשר להגיע אליו. ואז עושים מסירות נפש להגיע לקברות צדיקים, ולפעמים זה מעשה מבועל של שיגעון ממש, אז על ידי זה זוכים להוציא את השכינה מהגלות. ופה רבנו אומר, הוא חטף אותה. בפעם הבאה כבר נראה את ההמשך, אבל הוא הוציא אותה, הברגר, הסוחר הוציא את אשת העני מהיד נירל. כי ברגע שהצדיק עושה מסירות נפש, בזכות המסירות נפש שלו, אז נשמות ישראל יוצאים מהגלות, והשכינה יוצאת מהגלות שלה. כי להוציא, ברגע שהקליפה כבר מתלבשת על הנשמה, רק בסירות נפש של הצדיק היא יכולה לעזור לנו. בלי בסירות נפש של הצדיק כבר אי אפשר לפעול פה שום פעולה. אז זה מה שרבנו אומר, שהוא עשה מעשה מבועל, שהוא שיגעון ממש, שזה מה שאנחנו מוכנים ורוצים, למסור את הנפש שלנו בשביל כלל ישראל. העבודה שלנו בזה, זה על כל פנים כרגע, שעדיין אנחנו לא בחינת הצדיקים, אין לנו כזאת השגה, עדיין אנחנו לא רואים כאלה דברים, אבל על כל פנים, מהמקום שבו אנחנו נמצאים, זה להתעורר בתפילות על עם ישראל. זה להתעורר בתפילות. כשאדם מתעורר בתפילות על עם ישראל ואכפת לו, וזה כואב לו, אז כל פעם, כל תפילה מעוררת בתוכנו, מעוררת בתוך האדם את אהבת ישראל. וסיפר לי יהודי, תלמיד חכם, שנים של התבודדו, יש לו שנים של קורא לרבנו, אז הוא אמר לי שהוא מתפלל, ומבקש מהקדוש ברוך הוא שהוא יזכה להתפלל על עם ישראל. הוא אמר לי, יש לי תפילה קבועה, שאני מבקש מהקדוש ברוך הוא שיהיה לי את הזכות להתפלל על עם ישראל. כי מי שמתפלל על עם ישראל זה זכות. צריך להתפלל שיהיה לנו את הזכות הזאת. אז על כל פנים, זה העבודה שלנו, וזה גם צריך להעריך ולדעת שכל צדיק כמה הוא מסר את הנפש בשבילנו. כל הקיום שלנו, וכל מה שאנחנו זוכים להתעורר ולהתחזק, זה הכל בא בזכות המסירות נפש של הצדיקים. לכן אנחנו צריכים שיהיה לנו הכרת הטוב מאוד, מאוד גדולה. הזכרנו בשבוע שעבר בתפילת 18, שאנחנו מתחילים בעניין האבות. אז בתוך ברכת האבות כתוב, וזוכר חסדי אבות. מה זה חסדי אבות? מה זה החסדים של האבות? כתוב במפרשים שהאבות כל כך מסרו את הנפש על האמת, שזה נקרא, הקדוש ברוך הוא אומר להם, עשיתם איתי חסד. המסירות נפש של האבות על האמת, הקדוש ברוך הוא אומר, אתם עשיתם איתי חסד במסירות נפש הזאת, וכל הקיום של עם ישראל זה בזכות המסירות נפש של אברהם, יצחק ויעקב. לכן זה היסוד של כל תפילת 18. אז אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. אז אנחנו צריכים מאוד להעריך ולכבד את הצדיקים האמיתיים שמוסרים את הנפש בשבילנו. צריך לדעת שהם עברו ועוברים הרבה מאוד צער, ובזכות הצער שלהם השכינה יוצאת מהגלות. ועכשיו השכינה, אשת העני, אומרת לברגר, כל טוב שיהיה לי, כל הצלחה וגדולה שיהיה לי, אני אתן לך את זה.
וזה סוד מאוד גדול, מה שהרבל הוא כותב פה, שכל פעם שאדם עושה מסירות נפש, אז באותו רגע שהוא עושה מסירות נפש, לא בהכרח שהוא יראה את תוצאות, לא יראה פירות. הפוך, יכול להיות שעכשיו הוא ייכנס לבורות. בפעם הבאה אנחנו נדבר על זה, שאחרי מסירות נפש נכנסים לבורות. כדי לתקן את המסירות נפש צריך לעבור בורות. אבל צריך לדעת, הבורות זה המשברים שבאים אחרי שאדם עושה מסירות נפש. הרבה פעמים אדם עושה מסירות נפש ואחר כך שוברים אותו. יש איזה סיבות שקצת נדבר על זה. אז אבל צריך לדעת, אף על פי שאתה מרגיש שעכשיו עוברים עליך משברים וגלים, בורות, אתה יורד לתוך בורות, אבל צריך לדעת, כל פעם שאדם עושה מסירות נפש, על נקודה של קדושה, בפרט בשביל נשמות ישראל, אז השכינה נשבעת לו ואומרת לו, כל דבר, כל הצלחה וגדולה שיהיה לי, אתה תקבל את זה. אתה הראשון שתקבל את זה. על כל מסירות נפש, השכינה נשבעת לאדם שהוא יקבל את זה. צריך לדעת, רק מה, לא רואים את זה באותו רגע. אבל עוד יעבור, היא אמרה לו, יכול להיות שאני אקבל, בוודאי שהיא תקבל. כי השכינה זה עליות וירידות. עד כל פעם היא עולה. אז השכינה נשבעת לכל יהודי ויהודי שמוסר את הנפש, השכינה אומרת לו, אני נשבעת שיהיה לי הצלחה, שיהיה לי גדולה, אתה הראשון שתקבל את זה. ואז האדם זוכה, פתאום האדם זוכה להשגות, האדם זוכה לתורה, האדם זוכה לקדושה ולרוחניות. אז מאיפה זה בא? הרבה פעמים האדם לא יודע. אז לפני שבוע, לפני שבועיים, לפני חודש, עשית איזו נקודה של מסירות נפש אמיתית, ואז השכינה אמרה, עכשיו אני בקטנות, עכשיו אני נקראת אשת העני, אבל אני עתידה לקבל גדולה, ברגע שיהיה לי גדולה, את כל מה שיש לי אני אתן לך. ואז זה בעצם, זה מה שהאדם מקבל בזכות המסירות נפש. אז בעזרת השם, זה רק ההתחלה של הסיפור, השבוע הבא, בשבוע הבא, לא יש שיעור, זה שבועות, אז בעזרת השם, עוד שבועיים יהיה. עכשיו כמה, רק נגיד לסיום, כמה דקות, אחרי הכל לא דיברנו על עניין של מתן תורה וחג שבועות, אז ממש כמה מילים על חג שבועות ומתן תורה. וכל המתנה הכי גדולה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, נתן לעם ישראל, זה העניין של התורה. התורה, כתוב בספרים הקדושים, ששעה שאנחנו לומדים תורה, ולא משנה מה אנחנו לומדים, כל אחד מה שהוא יכול. זה יכול להיות פרשת שבוע, מדרשים, גמרות, משניות, זוהר, כל דבר שהוא קשור לתורה, ספרי רבנו. אז בכל אות ואות יש אור רוחני. והאור הרוחני הזה הוא מאיר מהאין סוף, דרך כל העולמות, עד שהוא מגיע אל האות שכתובה בתורה. וברגע שאנחנו לומדים תורה, אז אנחנו צריכים לדעת, לא משנה, אדם קורא פסוק בפרשת שבוע, אדם קורא הלכה, שולחן ארוך, ילקוט יוסף, אז בתוך המילים יש אור אין סוף שמתלבש בתוך האותיות של התורה, וכל פעם שאנחנו לומדים זה קניין, אנחנו קונים את זה בתוך הלב, בתוך הנפש שלנו. ורק בשביל הבחירה, אנחנו לא רואים את זה. כי אם היינו רואים את אור של אות אחת, אז לא היה לנו שום בחירה. היינו כל היום רק לומדים תורה. לא היינו מפסיקים ללמוד תורה. אם היינו רואים אור אחד של התורה. אבל עכשיו אנחנו לא מרגישים את זה, וזה לא מאיר לנו, כי זה קצת כן מאיר לנו, אבל זה עדיין לא מספיק מאיר לנו, כי בשביל הבחירה. כי אם זה היה מאיר לנו עכשיו, אז אף אחד לא היה יצרה בעולם. כל היצרה של העולם היה מתבטל. אם אדם היה רואה מה זה ללמוד הלכה בילקוט יוסף, הוא כל היום היה הולך עם ההלכה הזאת, וכל הזמן הוא היה קורא אותה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, בלי הפסקה. עד שהוא יודע אותה יותר טוב מאשר יושב בביתך. אז זה נמצא בכל עוד ועוד של התורה. וזה על ידי הלימוד של התורה, ובבחינת כל אחד לפי יכולתו, אחד המרבה ואחד הממית, אז על ידי האותיות של התורה, אז זה לא עכשיו שקנינו רק איזה חוכמה, או איזושהי מדרגה, שגם זה קיים, אבל העיקר זה שאנחנו זוכים להתחבר, עם הקדוש ברוך הוא, עם עצמות הקדוש ברוך הוא. זה ממש אדם מאיר בתוכו את האור אין סוף, את העצמות של הקדוש ברוך הוא בתוך הלב שלו, בתוך הנפש שלו, על ידי כל מילה ומילה של התורה. כתוב בספרים הקדושים, שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, מאיר קו, זה נקרא אור.
כביכול קרן אור אחת מהאין סוף לתוך הבריאה, לתוך הנשמות. אז כותב אחד מגדולי המקובלים, הרשש, שהקו הזה זה התורה. התורה זה הקו שהקדוש ברוך הוא מאיר מהאין סוף לכל יהודי ויהודי. כל לימוד של התורה, אז האדם בעצם מתחבר עם האור אין סוף. אבל כמו שאמרנו, בשביל הבחירה לא מרגישים את זה, אבל האדם עוד קצת לומד, עוד קצת לומד. אז צריך לדעת שמה שאנחנו לומדים זה הופך אותנו. זה הופך אותנו, כי כל פעם יש בזה תוספות. אז היום זה כמה אותיות יהיו בנו, מחר עוד כמה אותיות. לאט לאט זה מתחיל לבנות בתוך האדם מציאות חדשה, חדשה לגמרי. זה כמו שאדם שלומד משתדל לפי יכולתו. כמה שהוא יכול ללמוד, אז ברגע שהאדם לומד, אז התורה הופכת לו את כל הנשמה. אבל אנחנו רואים שהרבה פעמים יש מצב שמאוד מאוד קשה לאדם ללמוד. מכל מיני סיבות. לפעמים יש לו, הוא עסוק מאוד בפרנסה, במשפחה, בכל מיני בעיות שהוא צריך להתמודד איתם. ולפעמים גם האדם מצד עצמו, יש לו כל מיני קשיים לשבת ולהתמיד בלימוד התורה. וזה ודאי שזה מציאות אמיתית ושקורית וקיימת הדבר הזה. אז מה עושים כשמאוד קשה ללמוד? אז לפני כמה ימים, מישהו הביא לי ספר שזה ליקוט מכמה ספרים, ובתוך זה יש, בתוך הספר הזה, הספר נקרא מעיין משה, והוציא אותו אחד מהמקובלים החשובים בירושלים, קוראים לו הרב שץ. הנה, פה זה דף ממנו. זה בדיוק יש על השולחן דף מהרב שץ. כי הוא מוציא עכשיו הרבה ספרים, אז הוא הוציא ספר שנקרא מעיין משה, זה ליקוט מספרים. ואחד הספרים שהוא מביא שם, זה ספר מאוד ידוע, זה נקרא שני לוחות הברית, השלה. זה ידוע בשם השלה. ספר מאוד חשוב בהשקפה, במוסר, בקבלה. ספר מאוד ידוע. והשלה כותב שם על גודל מעלת לימוד התורה. וליד המאמר של השלה יש הגעה. ההגעה זה תוספת, הרחבה של דברי השלה, וההגעה עצמה היא נכתבה על ידי הבן של השלה. קראו לו רבי אשל, הוא בעצמו היה צדיק מאוד גדול, והוא כותב בכמה מקומות, בתוך הספר הוא כותב הגעה. ואז הוא כותב את הנקודה הזאת. שם השלה כותב על גודל חשיבות של לימוד התורה, והבן שלו מוסיף הגעה על זה. ואומר, ככה כותב הבן שלו, ומה יעשה אדם שמתקשה מאוד בלימודו ונמנע ממנו ללמוד תורה? מה הוא יעשה כדי שיזכה בתורה? אז הוא כותב במילים האלה, והחידוש עצום מאוד. אומר הבן של השלה, ויקח האדם ויעשה לעצמו רשימה של שמות הספרים. והוא כותב איזה ספרים. יכתוב בראשית, שמות, ויקרא, במדבר, הדברים. אחר כך יכתוב את כל השמות של ספרי הנביאים וכתובים. ספר יהושע, ספר שופטים, שמואל א', שמואל ב', מלכים א', מלכים ב', וכן הלאה. יכתוב את כל הספרים. אחר כך יכתוב את כל השס, מסכת גמרא, ברכות, שבת, פסחים, שקלים, וכן הלאה. לאחר מכן הוא אומר שיכתוב את כל המדרשים. והוא בעצמו רושם את השמות של המדרשים, מדרש רבה, מדרש תנחומא, וכן הלאה. אחר כך הוא אומר, למה שאדם לא יוצא גם ללמוד זה? שיוצא גם ללמוד סודות. אז הוא אומר, שילמוד זוהר קדוש, תיקוני הזוהר, כתבי הארי. כל זה הוא כותב שם. הוא אומר שילך האדם עם הרשימה הזאת, וכל יום יגיד את השמות של הספרים האלה. יגיד ככה, בראשית שמות ויקרא במדבר הדברים. שמואל א', שמואל, אחר כך מלאכים וכן הלאה. יגיד את כל הספרים. הוא אומר, ואם האדם באמת משתוקק ורוצה ללמוד את הספרים האלה, רק נמנע ממנו, אז ככה הוא כותב במילים האלה, נחשב לו שהוא למד את כל הספרים האלה מתחילתם ועד סופם. היום אפשר להיות תלמיד חכם עצום. עכשיו אנחנו למדנו שיטה, כל אחד יכול להיות גאון עולם. כל אחד יכול ללמוד את כל התנ״ך, את כל הש"ס, את כל הזוהר, את כל כתבי האריז"ל, שיעשה רשימה. בוודאי, הוא כותב שם, בוודאי שהוא אומר, אני לא אומר פתרון למישהו שיכול ללמוד ועכשיו הוא מצא איזה פטנט. הוא הולך לשפת הים להשתזף, אז הוא אומר, טוב, אני הולך עם הרשימה. בוודאי שהוא לא מתכוון לזה. האדם, כל אחד צריך בוודאי לעשות את מה שהוא יכול. אבל בדור שלנו יש מניעות עצומות, כל אחד ואחד לפי בחינתו. אז הוא אומר שאם באמת האדם באמת יש לו מניעות, שיגיד את הספרים האלה ונחשב לו כאילו למד את כל הספרים האלה. ממש ככה הדברים שלו. אז על זה, זה ההגעה של הבן של השלה. אז על זה מוסיף הרב שץ בעצמו, שהוא הוציא את הספר, אומר, מכיוון שראיתי כאלה דברים, אני רוצה גם להוסיף סיפור ממני. הרב שץ כותב שם. והוא אומר, שבתשין למד בית, הוא אומר, ניגש אליי יהודי תלמיד חכם, שהיה תלמיד של הרב מרדכי שרבי.
בדור הקודם היה גדול המקובלים בירושלים, רב מרדכי שרעבי. ואומר, ואותו תלמיד חכם, מקובל גדול, שלמד אצל הרבה שנים אצל הרב מרדכי שרעבי, והתלמיד חכם הזה מספר לרב שץ סיפור. אז הוא אומר לו כך, אומר, היה אצל הרב מרדכי שרעבי, היה לו מקום בשוק מחנה יהודה, שבמשך עשרות שנים הוא היה מלמד שם הקבלה, הרב מרדכי שרעבי. אז הוא אומר, הוא מספר לו, אותו תלמיד מספר לרב שץ, שהיה יהודי זקן, יהודי מבוגר, שבמשך 30 שנה היה בעל השיעורים של הרב מרדכי שרעבי. והיהודי הזה לא הבין בחומה שהוא לא הבין מילה. בוודאי ובוודאי שהוא לא מבין בקבלה. זה כמו שהוא ישב, מבחינת הבנה זה כמו שהוא ישב בשיעור סינית. לא מבין שום דבר. 30 שנה הוא ישב בשיעור, כנראה שהיה לו איזה כיסא נוח, היה לו נעים שם לשבת. לא, 30 שנה כל יום היה בעל השיעור של הרב מרדכי שרעבי, ומעולם לא הבין מילה שם. וככה הוא היה בא. לימים, נפטר אותו יהודי, כמה חודשים אחרי פטירתו הוא בא לרב מרדכי שרעבי בחלום. והוא סיפר לו, הוא אמר לו, כשבאתי למעלה, הוא אמר שנחשב לי כאילו כל השלושים שנה למדתי אצלך והבאתי את הכל בעיון. כמה אומר לו? וכל השלושים שנה שלא הבאתי שום דבר, ברגע אחד נתנו לי את ההבנה של כל השלושים שנה. ואומר, ועכשיו, כך הוא מספר לרב מרדכי שרעבי, ואומר, ועכשיו אני יושב בחברתם של הצדיקים, ואנחנו לומדים ביחד סודות התורה, בגן עדן. וכל זה, עכשיו, הסיפור הזה איך הגיע אלינו? שזה הרב מרדכי שרעבי סיפר את זה לתלמיד שלו, התלמיד שלו סיפר את זה לרב שץ, והרב שץ כותב את זה בספר שלו, בספר מעיין משה. אז כל זה, זה חיזוק מאוד גדול, שאם אדם רואה שיש לו כל מיני קשיים, ומניעות שידע שברגע שיש לו באמת קשיים, אבל יש לו רצונות וכיסופים ללמוד, והוא עושה את מה שיכול, אז עכשיו יש לנו עצה איך ללמוד כל יום. תורה, נביאים, כתובים, ש"ס, מדרשים. והיום אדם יכול ללמוד את כל התורה כולה כל יום. רק להגיד את השמות. ולפעמים גם אדם שהוא לומד, אבל לפעמים יש לו ימים שנמנע ממנו ללמוד. פתאום הוא צריך לנסוע, תרדות בזה, תרדות... שיקח, יעשה רשימה. או אם הוא זוכר בעל פה, מה אתה רוצה ללמוד היום? עכשיו אתה רוצה ללמוד זוהר? תגיד זוהר. שלוש פעמים תגיד, אני רוצה ללמוד זוהר. הוא לא אומר אפילו אני רוצה ללמוד, הוא רק אומר, רק תזכיר את השמות של הספרים. ונחשב לך כאילו אתה לומד. אז זו התחזקות מאוד גדולה, שכל אחד בחג שבועות, איפה שכל אחד יהיה את החג, יגיד לקדוש ברוך הוא, אני רוצה להיות דבוק בתורה. כל ימי חיי אני רק רוצה להיות דבוק בתורה.